הוראות הכנה למנה חמה. לחן אבא קריר. לפתוח את המכסה החלקית ולהוציא את הכפית, להוסיף מים רותחים עד לקו הסימון, להרבב היטב, לסגור את המכסה, להרבב מדי פעם ולהמתין מספר דקות, זה שונה ממנה למנה. מספר הדקות שעליכם להמתין שונה ממנה למנה. אחרי שהם טענו, נסיר את המכסה, נרבב היטב ובתיאבון.